שהכי הרבה נגע בי במחנה הזה, בקיץ הקציר, זה היה הפתיחות של הנוער לאלוהים, ואיך שהם התחילו לחפש את האדון ולהתפלל, אפילו לבכות ולבקש תפילה, והכנות שלהם כלפי ישוע והרצון באמת להידמק ביחסים שלהם עם אלוהים. מה שנגע בי בעיקר כשלימדתי את החבר'ה זה שראיתי שבזמן הלמידה הם באמת מקדישים את עצמם לאלוהים, שהריקוד הוא בשביל האדון ולא בשביל אנשים שרואים אותו. לפני כל ריקוד שהיינו מתפללים, אז באמת הם הראו לי שהם עושים את זה בשביל האדון, שגם הריקוד סווינג שהוא ג'אז וגם ההיפ-הופ, שזה לא שיר הלל, הם באמת עשו את זה עם כל הכבוד וכל התהילה וכל התפארת לאלוהים, וזה באמת נגע בי. אני חושב שהדבר שהכי נגע לי זה בעצם העניין שהם רוצים להשקיע, שהם משקיעים ומתאמצים, למרות שאין להם לכולם רקע כזה. בשבילי אישית, הרבה עבודה והרבה כיף. שהכי נגע בי בסדנה זה הפוטנציאל והיצירתיות שיש לנו, שהם יכולים באמת בלי ניסיון בעבר להוציא עבודה כל כך טובה, עבודה מצוינת. אני יכול להגדיר את הכנס הזה במילה אחת, מה הייתה? זורמת. אחלה, שפיץ. מדהים, קצת. מגניב. חבל, הפסדתם. Anything. להמר. מגניב. להט. חבל שלא באתם. מעולה, ממש הפסדתם. נחמד. חבל הזמן. Pretty human. Oh, that's about very good things. נו, מה איתכם, מה? אתם לא באים לקציר, יחנונים. חזק. נו, תופיעו כבר, למה אתם מחכים? דרך קטן. אחרי הרבה שנים של תפילה והשקעת זמן ומרץ, אנחנו השנה הזאת רואים את התוצאות ובעצם ההתגשמות של החלום שלנו, שאנחנו יכולים לראות מחנה ושירות לנוער, שזה מקומי, שזה בשפה העברית, ואנחנו מאוד צריכים את שיתוף הפעולה של כל הקהילות בארץ. החזון שלנו זה ככה, להכשיר את הפועלים ואת המנהיגים לקציר האחרון בארץ. שאנחנו יודעים שכפי המילים של הנביאים יביא את המשיח בחזרה לארץ ישראל. One word. One word. מאמן. כיף. המון כיף. מסע ריפוי. מדהים! פנה. סבבה. צרת? מעניין. סבבה, דבש. סבבה. מה לא? מה לא דבש? בכלל מה סבבה? דבש. בכלל מה סבבה? סבבה. דבש.